מה שנראה עכשיו זה טבלה מאוד חשובה, בגלל שהיא תסביר לנו איך אנחנו עושים טבלה. לא שמים סתם מילים שנוח לנו, אומרים, הנה, יש לכם פה הוכחה, מלחמה עם חמאס, גם עם איראן. כן, להסביר לכם מה עשינו. כן, דבר ראשון, חיפשנו, אתם רואים פה, מלחמה, כתוב בה, מלחמה, וחיפשנו את הפגישה של מלחמה עם חמאס. כן, חמאס, רואים פה, עם א' ממש מלא, חמאס. ועשינו עוד, אם זה מופיע, איפה זה מופיע, בצורה שאפשר לראות את זה. כן, זה הופיע פעם אחת בספר במדבר, אתם רואים שזה עצמו גם משמעותי. ויחד עם זה, עדיין רצינו להיות יותר בטוחים שבאמת זה הנכון. אז חיפשנו בעזה. בעזה הופיע פה, וזה המינימלי בספר במדבר, מופיע בדיוק פה ליד מלחמה עם חמאס, כלומר זה עצמו מראה שזה משמעותי, כן? שיש לנו מינימלי, וגם עם חמאס זה מינימלי בספר במדבר, הפגישה הכי טובה כלומר של מלחמה עם זה, ורואים פה שהכל בספר במדבר, כל 622 אותיות, בכתר, והמעניין כמובן שזה בספר אחד, כפי שדוקטור רוטנברג שאל, תוכנה שאנחנו משתמשים בה, זה תוכנה שהוא עשה, והוא חזר בתשובה שמה, שראה את האמיתות של הדילוגים, הוכחה, כפי שאומרים הגדולים, הוכחה, תורה משמיים. אם כן, כפי שאמרנו, ראינו מיד שהפגישה הזאת של מלחמה עם חמאס בעזה, כלומר, מינימלי, מינימלי, מופיע פה, וראינו מה עוד יש פה. ראינו פה דבר שון איום, איום משמעותי ביותר, כפי שרואים, אפשר לראות מה שכתוב. והמעניין ביותר, הכוחות האלה שעושים לחסות ישראל חמאס, הם קשורים למלאק, כן, המלאק, שהשר שלה בשמיים זה אסם, שהוא כמובן מתחזק מעבירות בישראל, עבירות של חילול שבת, כפי שאמרנו הרבה, עריות וכו'. ומעניין, ממש הופיע המלאק במלחמה, ו... גם פתח כדי שיהיה לאיזה חלק בזה, ומעניין שהסתכלנו, רוצים לדעת אם איראן מופיע לו, איראן היא זו שזאת שמספקת את הרקטות, הטילים לחמאס, לא שלהם, וראינו לא יומן שעוד פעם איראן והמלחמה, שהמלחמה הזאת גם עם איראן, כמו מה שנלחמים עם החמאס זה איראן, יש פה פלשת, זה הפלשתינאים, שהשליפות שלהם, כמובן, משפיעות. בכל זאת, המעניין ביותר, כפי שאמרנו, שזה בספר אחד. מינימלי, עם חמאס מינימלי, גם גישה הכי טובה, המלאק באמת, עוד אחרי עוד. והשנה, תבשינה הנחית, תוך זה זה מופיע. כלומר, מה שעושה את הטבלה זה העיקר מלחמה עם חמאס בעזה. כן, טבלה מאוד חשובה. כדי לדעת מה פירוש של קודים בתורה, לא כמו שעושים, חושבים, עושים מה אתה רוצה, אתה רוצה להראות שיש מלחמה מחמאס הזה, לא? הנה התורה אומרת לנו בפירוש שיש איום רציני, ואפשר לראות שיש איום רציני, ייתכן מאוד שבאמת כבר אומרים שעצם זה שחמאס משיבים ברקטות ויושבים בשקט, זה כבר מראה על מלחמה. כן, טבלה חשובה, מעניינת, צריך לחזק אמונה. ייחוד השנה הזאת שהמשיח אמרנו הוא עומד בפתח, כפי שאמר הרב חיים קניבסקי, הוא דופק, הוא דופק רקטות, עפיפונים, כדי להזיז אותנו לדעת שרק תשובה היא תביא את הגאולה השלמה, השלום והשלווה לכל העולם כולו.